ברסקי, אני בין השאר המייסד ב-30 שנה של המרכז לאינפורמציה אלטרנטיבית שנמצא פה בבניין. אבל אני פה לא כמייסד המרכז, אלא כגרופי של חנין. גרופי. זה מה שעושה, נכון? לפני שנתיים וחצי פרסמתי יחד עם דומיניק בידל, שלי הסגן העורך של אמון דיפלומטיק, ספר בצרפתית, לצערי רק בצרפתית, שעשוי מ-20 דיוקנים של... אני אקרא לזה דיסידנטים ישראלים, אם זה בעולם הפוליטיקה, בעולם האומנות, האינטלקטואלי, לא בהכרח יהודים וערבים, לא בהכרח רדיקליים, זה שטרנל בין השאר, רק להזכיר אחד. ואת הדיוקן של חנין אני כתבתי וקראתי לו החקית שלי, וכך אני מרגיש, זה הנציגה שלי בכנסת. ולא רק בגלל דבר אחד, ולא רק בגלל, לא, יש המון סיבות, אבל הסיבה שבא לי להגיד באופן ספונטני, זה החיוך שלה. החיוך שלה בכמה הזדמנויות, שהרבה פעמים מפרשים אותו לא נכון. אם זה על המרמרה, ואם זה על הכנסת, על בימת הכנסת, שחברת כנסת שאת שמה שכחתי כבר תקפה אותה, יש חיוך תמיד. מגיבה שהוא לא חיוך, לא אירוני, לא ארוגנטי, לא... אין שום שחצנות בחיוך הזה. זה חיוך של ביטחון של אדם, בת אדם, שהיא אצלה, שהיא פה, שאף אחד לא יערער, לא על הלגיטימיות של קיומה, אם זה בכנסת ואם זה בארץ, כפי שהיא. החיוך הזה באמת... הוא כוח. הייתי רוצה שזה יהיה החיוך של מיליון פלוס פלסטינים בארץ, שהרבה פעמים לא מחייכים. החיוך של ביטחון עצמי, חיוך של להיות נטוע בארץ הזו. זהו. חנין הסכימה לבוא איתנו. אני לא חשבתי אולי להעביר, לשאול אותה שאלות, אבל... אנחנו מעדיפים שהיא תדבר, אבל יש שאלה אחת, ואחר כך היא תדבר מה שהיא רוצה ואיך שהיא רוצה, ואחר כך אתם תדברו ותשאלו ותעירו. איך את מסוגלת לסבול את אוסף האפסים, ולא ימניים, זה פחות קשה, כלומניקים, פחות משום דבר, זה כבר הרבה מאוד שנים, ולא להישבר. זאת אומרת, לא להישבר מהמכות על המרמרה וזה, זה לא, אני לא דואג לך. אבל להחזיק מעמד עם כל 120 חברי, נגיד 100 חברי כנסת, שהם פשוט אנשים בלתי נסבלים, מאיפה הכוח להחזיק, להיות במחיצתם, לאכול באותו מזנון? זאת השאלה שלי, ואחר כך תדברי מה שאת רוצה. אז קודם כל, ערב טוב לכולם, תודה רבה על ההקדמה הנהדרת, היוצאת דופן שלך, מיקדו. אוקיי. אני התכוונתי להגיד, אולי זה גם קשור לשאלה של מיקדו, שאני לא מגדירה את עצמי בתור סובלת מהסתה. אני סובלת, זה לא נעים. אני, זה לא נעים, אבל מה שאני סובלת ממנו זה ההתעסקות במובן מאליו, בשבילי. היכולת של המקום שבו אני נמצאת הרבה זמן, הכנסת, הרחוב, התקשורת, לצאת מהגדרות שבשבילי הן מובן מאליו. האבסורד של להפוך ערכים דמוקרטיים, להפוך בן אדם דמוקרט למסית או טרוריסט או קיצוני. איך ההצלחה הזאת, לא רק היכולת, ההצלחה, יכולת ועם הצלחה, ההצלחה להפוך אותי
אותי לאישה ששונאת יהודים, שרוצה לזרוק מישהו לים, שפועלת לא למען החיים המשותפים, אלא למען בדלנות. אישה, אני וקצת אולי, כי נמאס לי מהדיבורים הפוליטיים, אולי כמה דקות על האני מאמין האישי שלי, כי זה משליך את עצמו על האני מאמין הפוליטי שלי. אני נולדתי בבית שערך מרכזי בו היה ערך האדם. אני לא חונכתי ולא שמעתי אפילו את המילה פלסטינים וזהות פלסטינית בבית שלי. לא שמעתי, לא מאבא, לא מאמא. אני שמעתי שלא תתני לאף אחד לקחת משהו ששייך לך, שלא תתני לאף אחד להשפיל אותך, שלא תתני, אנחנו שלוש בנות ואח, ואני הבכורה, ועל הישגים בלימודים, על אישיות חזקה, על גאווה עצמית. זו תפיסת העולם שלי, וממנה אני רואה ואני חווה את העולם מסביבי. הגשמה עצמית, גאווה עצמית, ורגישות לרגישות או אובססיה שלי, שהייתה שאני תמיד משווה בין אבא לבין אמא. למה הוא נח שעות יותר ארוכות מאמא, ולמה היא בבית ואין לה אוטו, מכונית. כלומר, תחושה של רגישות גם של שוויון ואי שוויון. ומשם אני נכנסתי לפוליטיקה. נכנסתי לפוליטיקה עם הרגישות הזאת, עם הערך העצמי, עם הגאווה העצמית, שהיא לא רק גאווה אינדיבידואלית, היא גם יכולה להיות גאווה לאומית, גאווה למדוכאים. אם המדוכאים הם קבוצה של נשים או שהם פלסטינים. המדוכאים שנמצאים בסביבי, נמצאים מסביבי נשים ופלסטינים, אז יש לי רגישות למדוכאים האלה בתור מדוכאים. וזה אבן יסוד מאוד עמוק בתפיסת העולם שלי, ואבן יסוד אחר שאני לקחתי מהמפלגה שלי, והדילמה שהמפלגה שלי נתנה פתרון או מענה, איך אני, שיש לי גם הרגשה בתור אישה פלסטינית, הרגשה של לאומיות פלסטינית שאני פיתחתי בבית ספר, אחרי סברה ושתילה, שהתחלתי לשאול שאלות, אחרי האינתיפאדה הראשונה שהייתי בבית הספר, בתיכון, אז גם התחלתי לשאול שאלות, כאשר הייתי רואה חיילות בחיילות, חיילות שמכות גבר, ואז העניין של גברים, נשים, שהגברים הם תמיד החזקים והנשים הם תמיד החלשות, אז המשוואה הזאת התחילה להשתבש, כאשר ראיתי חיילת שמשפילה או צועקת על גבר ברמלה. אז הדילמה הזאת, איך עם הרגשת הלאומיות, אני יכולה להיכנס לפוליטיקה בכלל. כלומר, לפוליטיקה, לאזרחות, שהיא מדירה, לפוליטיקה, לשיח, שהוא לא מכיר אותי בכלל, לא מכיר בי, לא מכיר בהיסטוריה שלי. אז איך אני מחברת את הדיסוננס הגדול בין האזרחות שלי לבין הלאומיות שלי? הלאומיות היא ערך לא בגלל שככה נולדתי, הוא לא, אינה ערך אפריורי, אלא בגלל שהקבוצה הלאומית הזאת מדוקאת על הבסיס הלאומיות שלה. אז הלאומיות שלה היא צריכה להיות משתנה במאבק, היא צריכה לקחת ערך פוליטי בגלל שהיא מדוכאת, לא בגלל שאני אישה לאומית או לאומנית. אני לא תופסת את עצמי בתור כזו. התפיסה של בל"ד, ואחר כך נגיע לרשימה המשותפת, כי זה הפוליטיקה. התפיסה של בל"ד, הדילמה שבל"ד פתרה לי אותה, שאפשר לחבר בין האזרחות לבין הלאומיות. אפשר ליצור שיח עם המנגנון האזרחי הזה על ידי ככה שאני משנה את ההגדרה של האזרחות. האזרחות שלי היא אזרחות שווה שאינה סותרת ואינה מתנגשת עם הלאומיות שלי. זה מה שאני רוצה, זה מה שאני שואפת. לזה אני שואפת, למדינת כל אזרחיה. אז למדינת כל אזרחיה
יש מקום ללאומיות שלך. אני 100% פלסטינית, אני 100% אזרחית, יש לי מחנה משותף עם מיקדו, ויש לי מחנה משותף לא מדוכא, לא בהיסטוריה, לא בזיכרון הקולקטיבי, עם העם שלי. אז זו המשבצת, משבצת, שאמרה לי שיש מאבק פוליטי שמוציא אותך מהאבסורד הזה, שאת ערבייה פלסטינית במדינה ציונית, במדינה יהודית, שהמשמעות היחידה בשבילי, מדינה יהודית וציונית, מדינה ליהודים. אני לא המצאתי משהו, היא אומרת, המדינה הזאת אומרת, אני מדינה ליהודים. אני לא בשבילך, אני לא נועדתי בשבילך. ומה זאת אומרת ליהודים? ליהודים לא לצד הפלסטינים. ליהודים בלבד, במקום הפלסטינים. במקום. ותמיד הייתה לי שאלה ששאלתי לה, היה חוג כאשר הייתי בכיתה ח', למה היישובים היהודיים, נצרת עילית, כרמיאל, נבנים מאוד קרוב ליישובים הערביים ואחר כך מתחילים להתלונן מהמועדן. אז הייתם מתרחקים כמה קילומטרים ולא הייתם מתלוננים על מועדן. אתם רוצים להתקרב אליי, להצמד אליי, לאדמה שלי, לחיים שלי, ואז מתלוננים שאני קיימת. העניין הוא לא עניין של אי שוויון במובן של גזענות, של סוג ב', לא, זה לא סוג ב', זה הקיום שלי שמפריע לקיומה של המדינה. הקיום שלי, עצם זה שאני רוצה לחיות, שאני רוצה לסלול כביש רחב, שאני רוצה לדבר בערבית, שאני רוצה אוניברסיטה ערבית, עצם הקיום שלי הוא מעיק על מישהו, הוא מכשול למישהו, מפריע למישהו. אז זה לא אי שוויון, זה הרבה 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 יותר מאי שוויון. אני לא יודעת לנסח את זה, אבל זה במקום, זה לחיות במקום האחר. ולא הייתה לי נגיעה, איך אני פותרת את זה? אז נתנת כל אזרחיה פתרה לי. והיא הייתה סופר דמוקרטית. סופר שוויונית, היחידה, המצע היה, הדמוקרטיה היחידי שאני יכולה להבין שהוא דמוקרטי, כי אני לא יכולה להגדיר, אין לנו זכות להגדיר מחדש מהי דמוקרטיה. דמוקרטיה זה שוויון. זה שוויון, זה חלק ממנו שוויון, זה זכויות אדם, זה זכויות אזרח, זה שלטון החוק, זה הגשמה עצמית, זה צדק, במובן מסוים, לא מוחלט, צדק יחסי. אז זה החזון השוויוני היחידי, ואני אמרתי, אוקיי, אז כדאי. יש אופציה למאבק פוליטי, יש אופציה לדו-שיח עם האזרח היהודי. יש, אני יכולה לשכנע אותו. כלומר, זו מסגרת שמכילה את שנינו, ופתאום אני נעשית לי קיצונית, אנטי-אנושית, שונאת יהודים, שונאת. וזה האבסורד הזה. החציית גבולות המובן מאליו בשבילי, זה קשה. זה מקדו קשה. לא הסתה, לא שנאה. שנאה, אני לא ציפיתי שכולם יאהבו אותי, לא ציפיתי לכללי משחק נעימים, לחיים נעימים. כלומר, אני שם עם הרצוג, עם הרצל, ועם דגל ישראל, ועם כל הסממנים שהם האנטי. אנטי הקיום שלי, ועם תמונה גדולה של גירוש. שיכולה להיות הגירוש של העם שלי ב-48, אבל היא תמונה, לא יודעת, ממחנה, מגטו באירופה. כלומר, תמונה של הגירוש, זה אמהות עם תינוקים ומגרשים אותם. אז הנה, היא תמונה לא של הפלסטינים של 48. זה קשה, זה קשה לא רק מבחינת העצבים, אלא גם מבחינת איך גם אם לא מסכימים, איך ליצור שפה. הבעיה לא שלא מסכימים איתי, לא מסכימים עם הח"כים הערבים. אין שפה משותפת. אנחנו לא מדברים על אותה מציאות. אנחנו מדברים על
מציאות אחרת. השכתוב של ההיסטוריה, השכתוב של המציאות, למחות את המציאות ולשכתב את ההיסטוריה, זה יכולת הצלחה הכי גדולה של ישראל. לשכנע את האזרחים היהודים במציאות שהיא לא קיימת, במציאות אחרת, שלפעמים מדברים, שואלים אם, למה אתם אומרים שאין שוויון? הרי יש שוויון. מה זאת אומרת שליישובים הערבים יש תקציבים יותר קטנים? מה זאת אומרת שיש כפרים לא מוכרים? כלומר, היהודים לא מכירים את המולדת, לא רק את ההיסטוריה שלה, לא רק למחוק את ההיסטוריה. כלומר, הם אוהבים את המולדת הזאת, אבל לא את הילדים שלה, לא את ההיסטוריה שלה, לא את המועדין שלה. אז מה? לא את הנוף שלה, לא את השטחים, העובדה שאנחנו אוהבים לבנות בתים קומת קרקע, אז הם רוצים גם בניינים גדולים. לא אוהבים כלום מהמולדת. בכל זאת אומרים שהם אוהבים את המולדת, אבל גם הם לא מכירים את ההווה שלה, את המציאות של 20% שלה. זה הקושי. זה הקושי. עכשיו, נכון מה שמיקדו אמר, שאתה לא מתווכח אידיאולוגית עם מישהו, אתה מתווכח עם שטחיות, עם שיח רדוד, עם שנאה לשמה, ועם טיפשות ועם פופוליזם. כלומר, השנאה, זה שציפי לבני והרצוג מסכימים עם הפסילה של חנין, וזה שהם הסכימו בוועדת הבחירות, האתיקה לפסול חנין, זה חדשות מהערב. כן, לשישה חודשים, וג'מאל זחאלקה שאל הרצוג, אבל למה להסכים? למה שהעבודה תסכים להרחיק את חנין לשישה חודשים? הוא אמר, כי אני לא יכול בפני הבוחרים שלי, המצביעים שלי. אני לא יכול בגלל המצביעים שלי. אז זו המציאות, ואני חושבת שאנחנו, שזה לא נכון שזה הסגנון, מה שמעיק לאנשים, זה התוכן. זה התוכן וזה חציית קו אדום. כלומר, אפשר, אני חושבת, אם להיות מדויקים, אפשר להגיד שצהל, שור תקב, ביצע, בשעי מלחמה ובשעי נגד האנושות בעזה. זה אולי יעבור, אבל להגיד שיש לי זכות להיאבק בתור עם פלסטיני, הזכות שלי להיאבק, זכות המאבק הפלסטיני, זה משהו שלא מותר לי. אני לא פלסטינית, אלה שבגדה וברצועה הם פלסטינים, אני לא. אני לא. כלומר, הכיבוש יותר אגרסיבי פיזית בשטחים, בגדה ובעזה, אבל הוא יותר אגרסיבי לגבי הפלסטינים של 48, מבחינה זו שאנחנו לא פלסטינים. שאנחנו בעיני המדינה אסור לנו להיות פלסטינים, הפלסטינים הם אלה. ואז לפלסטינים אפשר להגיד בגדה ובעזה, אפשר להגיד יש לנו זכות להיאבק נגד הכיבוש. לי, אין לי את הזכות הזאת. כלומר, אני, זה האיום, האיום שאני, המיקום שלי הוא המיקום שלי בתוך העם שלי. אבל גם אזרחית, ושאני לא רואה סתירה ואני מנסה ליישב בין שניהם. זה איום. אני צריכה, המיקום שלי צריך להיות בעיני המדינה הוא מיקום בתוך אזרחית, בתור אזרחית, גם עם אזרחית סוג ג' וגם עם אזרחית שהיא מכשול בפני התפתחות המדינה כמדינה יהודית. אבל המיקום, המיקום הזה שיש לנו את הזכות למאבק, כי גם מרץ אומרת, גם מרץ מותר לה, וגם השמאל הציוני והלא ציוני מדגיש שצהל ביצע פשעי מלחמה, למשל. אבל הדיסקורס הזה שיש לפלסטינים זכות למאבק, זה דיסקורס שאני, עד כמה שאני שמה לב, אינו חלק מהדיסקורס של השמאל, גם הלא ציוני. יש לנו זכות למאבק. וזה החלק שאני
אולי יותר מדגישה מאחרים בגלל הגיל שלי. בסופו של דבר, אני לא רק, אני אישה, וזה עושה את הדברים יותר קשים בכנסת. יותר שופוניסטים, יותר מסיתים, יותר קל להסית נגד חנין. יותר קל. אם הייתי גבר, זה היה שונה. שונה במקצת, אבל שונה. יותר קל, מתחרים ביניהם חברות הכנסת. מי, ומי היותר אגרסיבי לגביי הם חברות הכנסת. הם שבאים פיזית ורוצים לתקוף אותי. וזו יושבת ראש הוועדה למעמד האישה, שאומרת לי, באיזה זכות את מתראיינת, את אומרת מה שאת אומרת בריאיון. הם יותר אגרסיביות כי אני אישה. ואני חושבת גם, אני דור צעיר יחסית לחברי הכנסת שרגילים אליהם בכנסת, שהוא דור שיותר מחזק ומשתמש בזכות המאבק. לא רק מה, לא רק מדברים על הפשעים שישראל עושה. לא רק אנחנו דור שאנחנו יותר רוצים להתמקד בפונקציה שלנו, במשימה שלנו, באחריות שלנו, בזכות שלנו להיאבק. אני חושבת שגם אם יפסלו חנין, כולם יהיו חנין. מי שבא בתור חבר כנסת, הבאים בתור, הם בני ה-30, וה-30, והתחלת ה-40 שחשוב להם, לא רק לדבר על פשעי המלחמה, לדבר על המאבק. הזכות שלנו כעם למאבק עצמי. ולכן אני פתאום תומכת במאבק מזוין, למרות שמעולם לא התפתיתי, ואני התפתיתי בעד מה אני. הרבה פעמים אני אמרתי בעד מאבק עממי, בעד מאבק פוליטי, בעד העצמה פוליטית. המודל שלי הוא מדינת תחריר במצרים. זה המודל שלי. כלומר, זה לא... אף פעם לא הזכרתי את המילה מאבק מזוין. וכאשר אמרתי על שלושת הטרוריסטים, שזה, הם לא טרוריסטים. אני לא רוצה לחזק את הקטגוריה הזאת שהמאבק שלנו החל מהפגנה ועד, אני לא יודעת מה, הוא טרור. כי זה הקונספט הישראלי. הכל, מכילים את הכל להפגין, פעילות פוליטית, הפגנה בחיפה זה איום, הכל איום. ברגע שאתה ברגע שאתה רוצה לשנות את המציאות ולהפעיל את הדרכים הפוליטיים, פיור פוליטיים, אז אתה טרוריסט. ואני אמרתי, אני לא מסכימה. אז בגלל הדגש הזה על הזכות במאבק, אז אני מאיימת. עכשיו, בגלל שאנחנו רוצים, אני לא יודעת עד כמה אני מוכנה לענות על שאלות, אבל זה מה שהרגשתי שאני רוצה להגיד. אני רוצה להגיד כמה דברים על הרשימה המשותפת, למרות המקרו, הפוליטיקה על המשמעות של הפעילות שלנו בתוך הכנסת ועל המשמעות של המאבק שלנו מחוץ לכנסת, כי הכנסת היא כלי. וכאשר אנחנו אומרים, כאשר אני אומרת ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים להיות אזרחים 100% ופלסטינים 100%, אז אנחנו לוקחים את האזרחות, משמעות הדברים שאנחנו לוקחים את האזרחות שלנו ברצינות. ואנחנו לוקחים את הכלים הדמוקרטיים ברצינות. אנחנו היחידים שלוקחים את הדמוקרטיה ברצינות. כל אלה בכנסת לא לוקחים את הדמוקרטיה ברצינות. לא לוקחים אותה ברצינות. ועוד אנחנו משלמים על זה שאנחנו לוקחים אותה ברצינות. ולא רק, ומצופה ממני, לא רק שלא אבק נגד הדיכוי, אלא להיות נאמנה למדכא. כל חוקי הנאמנות האלה, אני צריכה להיות נאמנה לציונות. זה האבסורד, זה עוד אין סוף אבסורדים. כלומר, לא שאת לא להיאבק נגד הדיכוי והגזענות ואי השוויון, ועוד להיות נאמנה. עוד להגיד שעד כדי כך שמדינת כל אזרחיה והאתגר הזה שהיא עושה להגדרה של המדינה זה עבירה, כאילו עבירה על החוק.
עכשיו, הרשימה המשותפת. אני בעד מאבק פוליטי, ואני בכנסת. בכנסת היא מאבק פוליטי, ואני רוצה לשכנע את הקהל להצביע יותר. להצביע יותר. והכוח שלנו בכנסת מצביע גם על כוח, על עוצמה יותר מחוץ לכנסת. הכנסת היא רק כלי, אחד הכלים, והיא אולי לא הכלי הכי חשוב. אני נותנת משקל ואני מאמינה במאבק העממי, בהפגנות של עשרות אלפים, בזה אני מאמינה, להעלאת המודעות של החברה שלי. לא להתייאש, לא להיות מתוסכל. בשבילי, להילחם בתסכול יותר קשה מאשר להילחם בגזענות. להילחם באדישות של החברה הפלסטינית, של חלק ממנה, ולהילחם בתסכול, זה יותר קשה מאשר להילחם בגזענות. והעוצמה שלנו כחברי כנסת הוא קודם כל מהאמון של העם שלנו, במאבק שלנו, ואין אמון. 50% לא מצביעים. לא בגלל שהם לא מאמינים לנו, כמו שהתקשורת הישראלית אומרת. בגלל שהם לא מאמינים לדמוקרטיה הישראלית. הם לא מאמינים במשחק הזה. הם לא מאמינים, והם מתוסכלים. זו המלחמה שלי. אם אני מגדירה, אם אתם רוצים לתת לי להגדיר מה המשימה המרכזית שלך בפעילות הפוליטית, זה העצמה. זה להעצים את החברה שלי, את הדור הצעיר. ואז יותר קל להתמודד עם הגזענות. ולמה חליל פרובוקטיבית? בגלל שלא כולם פרובוקטיביים אולי. בגלל שאנחנו לא מספיק פרובוקטיביים. אני לא פרובוקטיבית. המובן מאליו הוא פרובוקטיבי. המובן מאליו נעשה לפרובוקציה. כי כל ההפוך על ההפוך, הכל קורה הפוך על ההפוך. אני אומרת דברים מובנים מאליהם. ואז שואלים אותי למה את פרובוקטיבית, ואני צריכה לעשות טוויסט, כי אנחנו מיעוט, אנחנו המיעוט חייב להבין את הרוב. הרוב לא אכפת לו להבין את תפיסת עולם של המיעוט. הוא יכול להמשיך בחיים הנורמליים שלו ולא להבחין בדיכוי. אבל המיעוט לא יכול, הוא צריך להילחם והוא צריך להסביר. אכפת לנו מהרוב, כי הוא רוב גם. לא רק בגלל שאני אוהבת מיקדו, בגלל שהוא, לא, בגלל שיש רוב, קבוצה לאומית שהיא רוב, אני חייבת לעשות עוד פעם, ולענות עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, לעשות עוד פעם, ולענות, ולהסביר, ולהגיד לא, לא אמרתי את זה. בגלל המיעוט לא יכול לעשות כלום בלי שהרוב יבין אותו. ואולי אני צועקת יותר מאחרים, אולי. כי אנחנו ניסינו דברים אחרים, כלומר אנחנו, מי שם לב למה חברי כנסת אומרים, חברי כנסת ערבים אומרים, מי זוכר? אבל יותר זוכרים כמה משפטים שחנין אמרה, יותר זוכרים, אז אני רוצה לצעוק יותר, שיזכרו, גם אם בתמורה, אני אשלם על זה, אבל שלפחות תזכרו מה שאני אומרת, תזכרו כמה משפטים. ואחרי שתזכרו אותם ותחזרו עליהם, תגידו חנין שונאת אותנו. בסדר, אני מוכנה, זה יותר טוב מאשר לא לזכור כלום ולא להגיד, ולהגיד על חנין שהיא אישה נחמדה. וזה התחושת ש... ואני גם מבקרת את הפלסטינים, שאנחנו צריכים לחשוב מחדש על דרכי מאבק חדשים, אחרים. אולי לפנות יותר אליכם, לאזרחים היהודים. אולי לא השקענו מספיק. אולי להשקיע רק בדור הצעיר. אולי להשקיע יותר במאבק עממי, הפגנות, ברחוב. לא יודעת, אבל לא יכולים להשתמש באותם כלים. כי אנחנו נגיע לאותן תוצאות. עכשיו הרשימה המשותפת. האיחוד בשבילי הוא גם מובן מאליו. בשביל בלד הוא היה מובן מאליו. עכשיו בשביל כולם, גם אם אנחנו, בגלל שהכנסת העליתה את אחוז החסימה, אוקיי, אני לא מתביישת בזה. שבגלל, אפילו אם אנחנו נאלצנו, כפו עלינו
להתאחד, זה יוצר דינמיקה שפורצת את, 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 את הגדרות ואת הגבולות של האילוץ הראשוני. כלומר, בנקודת ההתחלה אנחנו, זה היה מחויב המציאות, אנחנו צריכים, אבל זה יוצר דינמיקה. מי שנכנס אליו ברצינות, מי שנכנס לרשימה המשותפת, שהיא הבלוק, הרשימה הדמוקרטית היחידה בכנסת, אין. אין רשימה דמוקרטית, אין רשימה שהיא 100% נגד כיבוש, 100% בעד שוויון, חוץ מהרשימה הזאת. אבל אני לא מבינה ולא אבין מישהו שלא מצביע לרשימה. הזאת, לא אבין. לא תשכנעו אותי. הם אנשים, הם אנשים דמוקרטיים ואנחנו 100% בעד שוויון. אנחנו 100% נגד כיבוש. אנחנו 100% בעד שלטון החוק. 100% בעד מדינה חילונית דווקא, עדן. גם בעד חילונית, כי גם התנועה האסלאמית היא עכשיו בעד מדינה חילונית להפריד בין הדת המדינה בישראל. אז אין רשימה אחרת. ואני חושבת, גם אם יהודים יגידו לי למה, כמו שהיו שואלים אותי, למה להצביע בלד, למה עצמאי רשימה מאוחדת? קודם כל, כי אנחנו הרשימה הדמוקרטית היחידה. דבר שני, כי אם אתה מסכים שזה הדיכוי הכי מרכזי, הכי מרכזי, גם כאשר מדברים על דיכוי של מזרחיים, ואני מסכימה עם הרעיון הפנטסטי שעשתה אותו אורלי עם ג'מאל, זה הדיכוי במה שג'מאל שם אמר על המזרחים, ואני לא אגיד בגלל שתקראו אתם את המאמר של אורלי בשיחה מקומית. הדיכוי המרכזי הוא הדיכוי של הפלסטינים. ואני מבינה שהאדם הדמוקרטי הוא אדם שמזדהה עם המדוכא, איך המדוכא מגדיר את המאבק שלו. לא שאני מגדיר למדוכא את המאבק שלו, ומתי להיאבק, ואיך, ומתי להסלים, ומתי לא להסלים, ומתי להשלים עם המדינה הציונית, ומתי לא להשלים, ואז אני מזדהה איתך. אז לא, אתה לא תגדיר לי לא את המאבק שלי, ולא איך אני מגדירה את עצמי. אתה תקבל איך אני בתור מדוכאת מגדירה את המאבק שלי. איך אני בתור מדוכאת מגדירה את המציאות שלי. איך אני מגדירה את הזהות שלי. בסופו של דבר אתה צריך להסכים איתי, כי אני עושה ויתור. ויתור היסטורי איתך. גם כאשר אני רוצה לחיות בשלום ובשוויון איתך, זה הויתור ההיסטורי שלי בתור ילידה. בתור ילידה. ואתה בתור מהגר, שבאת בגלל שלפני 2000 שנה, בגלל שבלפור ובגלל שהתנ"ך, ואני לא רוצה את בלפור, ולא רוצה, לא צריכה את הקוראן, ולא צריכה ברית חדשה, כלום אני לא רוצה. אני פה. אני הייתי פה. ואתה גירשת את העם שלי. בסופו של דבר אני נכנסת לכנסת ועושה ויתור ורוצה את השוויון עם זה שגירש אותי עם המדכא, והם אומרים עליי קיצונית. אז החזון הזה של הרשימה המאוחדת, המשותפת, הוא חזון של המדוכא שמתבסס על הערכים של צדק ושוויון ולחיות עם ה... לא רוצה, לא... הרשימה המשותפת לא רוצה לגרש אף אחד בצורה את המסגרת הזאת, למרות שאנחנו כמובן, כלומר, הרשימה המשותפת היא לא... אנחנו לא פתרנו את ההבדלים האסטרטגיים הפוליטיים הכי גדולים שלנו על מדינת כל אזרחיה, של בלד ושתי מדינות לשני עמים, של חדש והפתרון של התנועה האסלאמית שאני לא מכירה, שאף אחד לא מכיר מה אני מציע. אבל הרשימה המשותפת, התנועה האסלאמית, הרשימה המשותפת יש לה בסיס של בסיס ערכי של שוויון ושל אזרחות שווה ושל כל הילידים, שאנחנו הקבוצה הילידה ונלחמים למען הזהות והזכויות שלנו.